שלום לכם, אני אחינועם ניני. שלום, אני גיל דור. אנחנו מאוד שמחים לקחת חלק בחגיגות ה-20 של פרויקט בן יהודה. תודה רבה שהזמנתם אותנו. התבקשנו לומר כמה מילים על הבחירה שלנו להשתתף כשופטים בתחרות הלחנת השירה. זה דבר שאנחנו בדרך כלל ככה פחות אוהבים לעשות, לשפוט. אבל במקרה הזה באמת נעננו בחיוב. ויש לזה מספר סיבות. הסיבה הראשונה היא שאנחנו חושבים שהמהות של החברה הישראלית היא ביסוס של תרבות עברית בארץ. ומה שעושה פרויקט בן יהודה זה ממש התגלמות של החזון הציוני בעינינו, בכך שהוא אוסף, מנגיש, תומך ביצירה, ואת כל הדבר הזה, יצירה חדשה ויצירה ישנה, ובעצם הוא יוצר את ארון הספרים הדיגיטלי הנגיש של התרבות העברית. הסיבה השנייה זה היא סיבה מוזיקלית, אנחנו סקרנים כמו שמוזיקאים בדרך כלל סקרנים, לראות ולהכיר ולשמוע מלחינים ויוצרים צעירים או פחות צעירים שעושים מוזיקה חדשה ומעניינת ומלחינים שירה ישראלית. ואני חייבת לומר שזה היה מרתק לשמוע את כל השירים ששמענו. מרתק ומפתיע. ממש. והסיבה השלישית, שבמשך 30 השנים האחרונות, אחינועם ואני, עוסקים בהלחנת שירה, גם עברית וגם מקורית, גם באנגלית, ואנחנו מפיצים את השירה העברית הזאת, כמו שהיא, בכל העולם. ואנחנו חושבים שזאת שליחות, גם להפיץ את התרבות העברית בעולם, אבל גם שליחות חינוכית, כמו שלי יש ניסיון מהיותי אחד המייסדים של בית ספר רימון, פשוט לחלוק ניסיון, ולנו יש המון ניסיון, עם כל מי שרוצה, בטח עם מלחינים מוכשרים כמו החבר'ה של הפרויקט הזה. נכון, היה כיף גדול ולמדנו המון, ממש למדנו. אז התבקשנו להציג את הפרפורמרית הבאה, את האומנית הבאה, ובשמחה גדולה נעשה זאת. זאת בחורה שמאוד התלהבנו ממנה, התלהבנו מהאופן שבה הלחינה את השיר ואיך שהיא ביצעה אותו, ונתנו לה ניקוד מאוד גבוה, ושמחנו שהיא באמת לראות שאנחנו לא לבד ושהיא זכתה במקום ראשון. אז אני אקריא כאן. מעיין בלוויס היא זמרת ויוצרת בת 27, ילידת קנדה ותושבת זיכרון יעקב, המתגוררת כיום בירושלים. לשם עברה לפני 5 שנים לצורך לימודיה באקדמיה למוזיקה ולמחול. מעיין מושפעת בכתיבתה מעולמות הג'אז, הפולק, הפופ והמוזיקה הקלאסית, אגב בדיוק כמונו. נכון. היא הזמרת וכותבת השירים של להקת האינדי רוק, Maybe Raincoat, אשר שחררה בסתיו האחרון את האלבום הראשון שלה. הלחן שזיכה את מעיין במקום הראשון הוא לקטע מתוך הפואמה של עידה צורית מגד על החיים ועל חוץ לארץ, שיצאה לאור בשנת 2019. מעיין קראה לקטע המולחן איך אכיל את כל אלה. היא גם המבצעת של השיר בפסנתר ובשירה. מעיין, בבקשה ובהצלחה.